יש כאלה שהולכים לטבול בעלות השחר, בשבועות עצמם. לפני התפילה הולכים לטבול, חשוב מאוד. מי שיכול, הוא לקופי עליון, להשתדל לעשות את התפילה. ומי שלא יכול, אז יש היום מגפות. לא רוצים ללכת למקווה, לזרוק את כל האנשים. ישנו עניין שאדם ישפוך על עצמו 9 קבין. צריך 9 קבין שאדם ישפוך על עצמו, וזה גם מועיל. זה מועיל לתשומת כלי. זה מועיל לתשומת כלי. לכן, ישנה שאלה בפוסקים לעניין טוש. האם טוש שיורד דרך הנקבים, לקווים, יורד על הגוף האדם, האם זה מועיל או לא? הרב וולנר בספר של בית הלוי, בחלק א', סימן כ"ד, מי שרוצה יכול להסתכל לפנים, הוא מתיר לעשות טוש. אלא כמה זמן, 12 ליטר, תוך כמה זמן זה בערך 10 דקות, 12 דקות. בערך. זה זמן, אם נכנס עם אדם, יוצא ב-12 דקות, יורד עליו מהטוש, זה נשאר 9 קבין, זה נחשב כמו טבילה. אם לא, יש כאלה שנוטלים ידיים 40 פעמים. בשעה זה בבן שחי, כמה סוד גדול, בנטילת ידיים 40 פעמים. בן שחי מדבר על זה. יש בזה עניינים גדולים מאוד מאוד כדי לעשות את זה. יש מנהגים שונים. למשל, ישנה שאלה מתי להסתפר. מתי להסתפר. ישנם כאלה שעד למדלת לא מספרים, אבל מלמדלת מספרים. יש כאלה עד ל"ג בעומר, אבל אחרי ל"ג בעומר ממשיכים לא לספר. אבל המקובלים לא מספרים עד יום 49, עד 1000 שבועות. השנה הם לא יכולים לספר, כי הרי במ"ח ביום שישי זה מ"ח, ושבת ומוצאי לא יכולים לספר. אז באמת, יש כאלה מביאים בשם הרש"ש, רבי שלום שלבי, זכר צדיק קדוש לברכה, שהוא היה חוכך בזה. לא היה פשוט לו, אבל בסוף העידו שהוא בעצמו הסתפר בערב. בעצמו הסתפר. שעברו העומס שבת. וככה מעידים על הרבה מגדולי המקובלים,
החם סלמן מוצפי, היה בירושלים גדולי המקופלים. הוא גם כן היה מספר ביום חמישי בלילה. אגב, על פי שהמקובלים לא מספרים בלילה. אבל כן, גם בלילה וגם לפני חג השבועות, לפני ספירת מ"ט, גם כן נוהגים לספר. לכבוד הרגל, לכבוד זה, צריכים לעשות לנו כבוד. יש עניין מיוחד בערב חג השבועות לתמוך בתלמידי חכמים שיושבים ולומדים, לתת להם תרומה יפה, בעין יפה. זה נחשב כקורבנות ומחד ביקורים. כתוב בגמרא ביומא, הרוצה לנסח יין על גבי המזבח, ימלא גרונו של תלמיד חכם. איזה קורבן זה הרב? מה ימלא גרונו כבוד הרב? בכסף או ביין? ספר חמדת ימים כתב שבערב חג השבועות יש יותר עניין בתפילה, כיוון שבו טבלו כל ישראל, אנשים ונשים, בציווי השם דברך. איך כתוב בפסוק? לך אל העם! מה המשך? קידשתם, הוא יודע מה? קידשתם. אז יש עניין בערב שבועות דווקא לצבון. יותר מכל הזה, כי בזה זה כל העם, האנשים ונשים. ואפילו משהו טהור צריך להוסיף טהרה על טהרתו. יש עניין להוסיף על טהרה.
ואשרי מי שמתאר עצמו ומכין את לבבו כמה ימים קודם לקראת הלימוד בלילה הגדול הזה, להתקדש בו בטהרה ובמה וביראה. בשבת מותר ללכת למקווה? לעשות יום טוב? ואל יאמר האדם, מי אנוכי? שפל ואפל להיות מבני אחד מלכה ולתקן הקשותים בלילה הזה על ידי לימודים. חלילה לא מלכה, כי השם יתברך אינו דורש מן האדם רק כפי כוחו. כל אדם כשעורו, בין רב למעט. ואמר הבעל שם טוב, שזכה לכל המדרגות שלו, הכל על ידי שהתמיד בטהרת המקווה, שהמקווה מטהר גוף הנפש, אבל צריך לעשות את הכל בכוונה, ולא כמצוות אנשים מלומדה. מוריי ורבותיי, ישנם הרבה הלכות. שאל אותי, היה מעשה בני ברק. אתם יודעים עובדי בני ברק? בני ברק. הייתה חתונה של בחור ישיבה עם תלמידת בת יעקב. בחור חרוץ, עילוי, תלמידה מצטיינת מאוד. הכירו ביניהם, התענו, עשו חתונה בבני ברק. בגדו, שמו, אחרי החתונה, אצל אחינו האשכנזים, יותר ניגשים להכיר. הסבא מכיר את הסבתא, והסבתא מכירה את הסבתא, מכירים יותר. אחרי החתונה נפגשו הסבתא של הכלה עם הסבא של החתן. נפגשו שניהם, והם התחילו לדבר, מאיפה את, מאיפה אתה. היא סיפרה שהיא מהונגריה, באה מהונגריה. ומאיפה אתה? אני גם מהונגריה הייתי, אבל במלחמה אני ברחתי כדי לנצל. הגעתי לארץ ישראל ואני לא ידעתי מה קרה לאשתי. לא ידעתי מה קרה לאשתי. אבל גם אני הייתי בהונגריה, ברחתי, לא ידעתי מה קרה לבעלי. באתי לארץ ישראל, התחתנתי. הייתי בטוחה שבטבח שהיה המוני, מיליונים, שבעלי מת. ככה היא מספרת. אני הייתי בטוחה שבעלי מת. לכן התחתנתי, וזו הנכדה מבעלי החדש. הוא מדברים, בסוף התברר שהיא אשתו. הוא לא מת, שהיא לא מתה, שניהם באו לארץ, היא התחתנה והוא התחתן. זה לא בעיה. זה לא בעיה. למה זה לא בעיה?
מקסימום עבר על חרם דרבנו גרשום. מקסימום. אבל היא הייתה אשתיש. והיא חשבה שבעלה מת. והיא טענה משחרר בידה את מי? את הכלה. זו הנכדה שלה. אם כן, הכלה ממזרת. וקידושין לא תופסים. מה עושים? אמרו לי, אם יש שיעור ביום שלישי, אולי נשאל אתכם. אולי נשאל אתכם את השאלה הזו, מה עושים? מה אתה אומר? שאלה מעניינת. שאלה מעניינת או לא? באמת, אין מה לעשות. אם האישה מודה שבעלה חי והיא טענה, כל הילדים שלה, הנכדים שלה ממזרים, והחתונה לא חתונה, הייתה מהומה גדולה. גם הנכדים ממזרים או רק הילדים? גם הנכדים ממזרים. אם אמא שלה ממזרת, אז גם הבת ממזרת. זה ממזרים. השאלה מה עושים? מישהו יכול לתת לו עצה? אבא שלו אומר שהוא ממזר. הסבא שלה אומר שהוא ממזר. לפי האמא סבתא שלה אומרת שהיא ממזרת. מה אתם אומרים? מבטלים את החתונה? לא משחקים, שברו את הכלים. מבטלים את החתונה שלה. אם היא עכשיו נשואה פעם שנייה? מה אומר עליו? מה אומר עליו? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלכנו שהכל נעזור. על מי מדובר הרב? על האמא או על הילדה? אני מדבר כיוון שהסבתא הייתה אשתיש, גם האבא, גם הסבא אומר וגם היא אומרת שהם היו באותו מקום והם ברחו והם זה חשב שבעלה מת וזה חשב שזה. עכשיו נראה שהסבא חי והסבתא חיה. כעת נפגשו הנכדים, אבל הנכדה היא ממזרת, ואין קידושין טויסין ממזרת. השאלה היא אבל מי אמר שבטוח אפשר לשמור על העדות של שתיהם, אולי זה בלבול מסוים, לא יודע. הנכדה צריכה להתחתן, הנכדה עכשיו צריכה להתחתן. הרב שיבטל, תשלח גט ויעשה ביטול. ואז הקידושים מופקעים. הרב שישלח גט ויעשה ביטול בפני 3, ואז יפקיעו את הקידושים מעיקר. אני אגיד, איך קוראים לך? אסף. הרב אסף אומר פטנט, אפשר לעשות אף כאילו לקידושין. אפשר לעשות אף כאילו לקידושין. שאלתי אותו איך? הוא אמר שישלח גט לאשתו, ואז אחרי שהוא שלח את השליח הלך למסור את הגט, יבטל את השליח, ואז החכמים הפקיעו את הקידוש של מי קורא. ואז החכמים הפקיעו את הקידוש של מי קורא. מכיוון שהחכמים מפקיעים, למה? שהרי הבעל שלח גט, ואחר כך הוא ביטל את זה, והשליח לא יודע.
במקרה כזה שהבעל מבטל את השליחוס, החומים מפקים, כיוון שהוא השליח לא יודע, הוא מוסר את זה לאישה. החכמים הפקיעו את הקידוש של מי קורא, והיא לעולם לא הייתה מקודשת. אם היא לא הייתה מעולם מקודשת, מילא אברהם לא ממזיינים. זה חיטים צחן שהרב אסף אמר. יש עוד חיטים צמרם ורבותיים. אם הוא זרק לגט, אם הוא זרק לגט וספק קרוב אליו וספק קרוב אליה, גם כן זה ספק גירושין, והרבנן הפקיעינו לקידוש אמנה. כיוון שהחתים של הפקיעינו רבונן, אז ממילא הקידושין לא קידושין, ואפשר לעשות זה בשמחה ובקלות. אפשר לעשות את זה. שמעתם שני חצימצות שלעשות הפקיעינו לקידוש מינה. איך היחידים זה השני? היחידים זה השני. אם זרק גט וסרפי קרוב אליו, סרפי קרוב אליה, גם כן הפקיעינו רבון לקידוש מינה. אז אפשר לעשות את זה תמיד. כאילו, מחלטים ממזרים כאילו. אפשר ככה לעשות את זה לכתחילה? כן. זה עצה שבמקרה כזה, אתם יודעים מה? הביאו את השאלה הזאת לרב אליוסף. שאלה כזאת מתאימה. לא, אלינו. הביאו את השאלה הזאת לרב אליוסף. אתם יודעים מה הרב אליוסף אמר? דבורים בטלים. מי יכול לאסור את הנכדה? מי יכול לאסור את הנכדה? להגיד שממזרת. הסבתא. סבתא לא יכולה. היא לא נאמנה על עדות. האבא גם לא נאמן. לא הסבתא נאמנת ולא הסבא נאמן, ומילא הם כשרים מתחילה. אין שום בעיה, לא מתחילה הבעיה. אבל המציאות פה קשה, זה בעל ואישה. המציאות פה... אבל מי אמר שהוא בעלה? מי אמר שאשתו? מה האינטרס שלהם לשקר, הרב? בדיוק. מה האינטרס שלהם הם לשקר? מוכיחים מציאות, שהמציאות מביאה כאן בעיה. זה משים עצמו רשם. זה לא שעכשיו... לא, זה לא נשמע. הרב, זה מועיל מה שהם מעידים, זה נקרא שווי נפשי עתיכא דאיסורא. על עצמך אתה יכול להעיד, על הנכדים אתה לא יכול. זה על עצמי. לא מועיל. הרב, יהיה מישהו שיעז להתחתן איתה? כבר נפוי. מה אומר הרב כהן? שאל אם יש מישהו שיעז להתחתן, אבל פה זה אחרי הנישואין כבר. לא, אין עדים. מה שהם אומרים, הסבתא והסבתא, זה גורש. ככה אמר הרב אליוסף. לפי זה הדברים מהירים, מזהירים, גזור הרקיע. לא צריכים לעשות מה שאתה אסף, אתה הפקיעינו רבון. שטויות! לא צריכים להגיע לזה. לא מתחילים הקידושים. ככה אמר מרן הרב אלישיב, זכר צדיק לברכה. עוד שאלה הייתי רוצה לשאול אתכם. ברוך השם, קיבלנו תורה. בכבוד, שולחים מראשון. היה מעשה שהיה בראשון.
כולם מכירים את ראשון. היה מעשה שהיה נאבד ילד אחד. נאבד ילד. הודיעו למשטרה, הודיעו לזה. כל המשטרה התחילו לחפש. שאלו את הרבנים, מה הדוסים צריכים לעשות? שבת. שאלו את הרב עדני, הוא רב בראשון, זה אמר שכולם מיד התפשטו בכל המרתפים, בכל הערות, לחפש ילד. שמעתם? זה קוראים לו הרב עדני מראשון. מסכימים או לא? הוא אמר שכל הדוסים, כולם התפשטו וילכו לחפש את הילד. אם זה במרתפים, ידליקו את האורות, ידליקו איזה חשמל, הסתובבו, ינסו להתקשר לילד, הוא לא יענה על הטלפון. להדליק חשמל ולנסוע באוטו, לחפש כל הערות, איפה שיכול להיות שילד נמצא. ללכת לחפש את הילד. מצווה לחפש. הפיקוח נפש, מפקחים על הגל, ספק חי, ספק מת. גדול בישראל, גדולי ישראל מחללים שבת בשביל פיקוח נפש. מה אומר? פיקוח נפש, מה? שופט פיקוח נפש, חייבים לחלל שבת. אז הרב עדני, שיהיה בריא וחזק, פסק שמותר לחלל את השבת. ולנסוע לכולם, לנסוע עם האוטו, לחפש בכל המקומות. להדליק את החשמל במרתפים. זה, הרב, אתה מרשה או לא? הוא עושה ככה. אתה מרשה או לא מרשה? מותר. פיקוח נפש. מותר. טוב. היה יהודי אחד, קוראים לו מוטי. הוא אלוף למצוא אבידות. יש סגורות למצוא אבידות. אז אמר את זה, הלך לאיזה יער ומצא את הילד ביער. פעם הילד, איך הוא יביא אותו לאמא שלו. הדאגה שלו, איך הוא יביא אותו לאמא שלו. אמא שלו כבר חצי יום לא ראתה אותו. באמצע הלילה, מצא אותו ביער. לאט, מצא, הגיע אל האמא, ואמר לה, מצאתי את הילד שלך, משחק ביער. עכשיו, מה עם חצי מהאנשים? כולם עדיין מחפשים אותו. שאל אותי הרב לחם כהן, שיהיה בריא וחזק, השם שמח דיבו. שאל אותי, האם מותר להגיד, לצלצל לאנשים, או לעבור רמקול? מוריי ורבותיי, הילד שנאבד, מצאנו אותו. אז ממילא כולם יפסיקו לנסוע בשבת, להדליק חשמל, לא לעשות את זה. או שלא, מצאנו את הילד, מצאנו. להם זה מותר לעשות את זה. להם מותר לחפש את זה.
הם לא יודעים מזה, אז להם מותר. כיוון שהותר, הותר לא, הם אומרים לאדם לחתור כדי לזכות את החבר. הוא אדם חוטא. אדם, לא אומרים לאדם לחתור כדי לזכות את השני. הם מותר להם לחפש אותו, כי הם לא יודעים שהוא נמצא. לאדם עצמו אסור לחתור אם מצאנו את הילד, כי זה חילול שבת. אולי שכולם יפסיקו. זה לא חילול שבת, מותר להם לעשות את זה. אומר הרב יהודה שמכיוון שאלה שלא יודעים שמצאו את הילד, אצלם עדיין הילד בחזקת עוון ומותר להם לחפש ילד. מותר להם לנסוע, מותר להם להזיק את החשמל. אז אסור ללכת להודיע, להגיד, מוריי ורבותיי, מצאנו את הילד. אם יגיד דבר כזה, למה אתה אומר את זה? הרי להם אין שום, אם הם מחפשים, הם צריכים לחפש, זה לא עבירה. באמת עדיין זה מעבוד. מי שלא יודע, מי שיודע, אז לא יפסיק לחפש. אבל מי שלא יודע, ודאי. אפשר להגיע אמירה לגוי הרב. מה עושים? ככה אומר, סברה הצורה אומר, שבוודאי שאסור להם להודיע להם. אבל הרב אפשר בשבות, להגיד לגוי. זהו, לגוי. להגיד לגוי. שבות לשבות. אבל יש הוכיח תוכיח את עמיתך לא תישא עליו חטא. אם לך יש את הידיעה שהוא מחלל שבת ועכשיו זה סתם, אתה חייב ללכת להודיע לו. אבל הוא חייב ללכת להודיע, לא ברמקול, אבל ללכת עכשיו גם הוא צריך כאילו מחפש ולחפש אותם עכשיו. אני לא רואה, כולם מפוזרים, אז צריך לעשות הכל, אסור לו עם ללכת לישון. מכוניות, עם טלפונים, מדליקים אורות. אסור לעשות את זה כי לך זה חילול שבת ודאי. הם, כל עוד שהם לא לא, אבל הוא יודעים. לא מחלל שבת, איך ברגל? לא, מחלל. לא, אבל מחלל. אז אי אפשר, הוא לא יכול לחלל. בעיה, אבל עכשיו אתה יודע שהם חיילים שבת בשביל לחפש. זה מותר לו. להם זה מותר. כן, אבל עכשיו אתה יודע שהוא בעברה, לך יש את הידיעה. כולם. מה? מה אומר? גוי שבת. גוי הרב. הוא אומר שגוי יודיע ברמקול. אבל השאלה מותר לי, אני בתור רב. ללכת להודיע, מוריי ורבותיי, הילד נמצא, לא צריכים לחפש. וככה אני מרוויח שמיליוני אנשים לא מחללים שבת. או שלא, אסור לי. למה אסור לי? מכיוון שהם באמת מותר להם להדליק חשמל, להדליק זה. פיקוח נפש. הרב, אבל אני מונע פה חילולי שבת. אבל אתה עושה עכשיו באמת עבירה. אני עושה עבירה אחת כנגד 100 עבירות שהם עושים ברגע. נכון? הם לא עושים עבירה. למה? הם מדליקים את הפנס. זה מצווה עליהם. הם לא יודעים שנגמר הם לא יודעים. אבל ברגע שהוא נמצא תיאורטית. אכפת לי, זה לא הדיון, מה פתאום? איתי אפילו אם הם עושים עבירה, אסור לך לחתום. מוריי ורבותיי, את השאלה הזאת שאלו את ניסים קרליץ, זכר צדיק קדוש לברכה. הוא אמר פסיכולוגיה בפיקוח נפש. אומר, אם אנשים יודעים שאם ימצאו, לא יודיעו, אני אגיד, בטח מצאו אותו. זה פסיכולוגיה בפיקוח נפש. שמה? אם אני אשאל, את רפאל עדני, אתה מחפש או לא? מה לא, אני כל סקסים לען. אם היו מוצאים עמודים, לא הודיעו, סימן שמצאו אותו. שומע מה שהוא אומר? סברה, בדיוק ההפך ממך. תראו שהוא לא שומע. הוא גם בית שמש, אבל הוא אומר סברה הפוכה.
מה הוא אומר? הוא אומר שאם מוצאים את הילד מיד צריכים להודיע, כי אחרת אנשים יגידו בטח מצאו אותו, בטח מזמן מצאו אותו, רק לא מודיעים, אסור להודיע. ככה אנשים בפסיכולוגיה שלהם יגידו. אכן פוסק הרב ניסים גללית, וכך פסק ביצחק זילברשטיין, רבה של רמת אלחנן, שבמקרה הזה צריכים ללכת מיד להודיע לכולם מתי נוצא ילד. כי אם אתה לא תודיע דבר כזה, אף גם כשאנשים ירגישו שהוא נאבד, הם לא יחפשו, יגידו בטח כבר מצאו אותו. רק אסור להודיע. זה אכן מוריי ורבותיי, כמה שאלות ישנם שהייתה שאלה שהקדוש ברוך הוא נתן תורה לעם ישראל, איך כתוב שבשיר השירים, נפשי יצאה בדברו עמי. מה זאת אומרת? הרי כמה מצוות משה רבינו ציווה אותנו? 611 מצוות. כמניין הכתוב, תורה ציווה לנו משה. כמה זה תורה תו וו רש ה'? 611. כמה מצוות עוד יש? מי אמר אותם? אז בוא, אנוכי ולא יהיה לך, הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו. מצוות אנוכי ולא יהיה לך, זה הקדוש ברוך הוא אמר בכבודו ובעצמו. ישנו הבדל גדול בין 611 מצוות לבין המצווה של האמונה, שהקדוש ברוך הוא אמר. מה ההבדל ביניהם? הרי יש דין ביומו תיתן שכרו. מי שעובד צריכים מיד לתת את זה. ומספרים על חפץ חיים, שפעם מישהו עבד אצלו ביום ראשי, ב14:00 בצהריים, ראה את החפץ חיים לשוק, לחפש אותו ולשלם לו, שלא יעבור על לא תלין פעולת להכיל את חיים בוקר. שאלו את החפץ חיים, הוא עשתה $12 למקווה. אמר, אבל אני פעדתי מלטולין, פעדתי. הלך לשלם לו את זה. הקדוש ברוך הוא גם כן מצוות. הקדוש ברוך הוא משלם קש או לא משלם קש? אמר לי שלא משלם. היום לעשותם ומחר לקבל שכרם. מתי מקבלים את השכר? רק למחרת. כן, שאלת השאלה, מה הם לא תלין? זה כשבעל הבית עצמו אומר. אומרים שכל המצוות כתוב הבא, שנשפט פסק, שמתי עוברים על התלין, אם בעל הבית הלך וזכר את הפועל. אם בעל הבית זכר את הפועל, הוא חייב לשלם לו באותו היום. ביומות זכרו. לא תלין פעולת זה. אבל אם אדם לקח פועל על ידי שליח, אז לא עוברים על התלין. ומכיוון שכל 611 מצוות, הקדוש ברוך הוא לא נתנו בכבודו ובעצמו, אלא מוישה, שליח של הקדוש ברוך הוא, אז לא עוברים על התלין. הקדוש ברוך הוא לא עובר על התלין, היום לעשותיו ולמחר לקבל שכרם. אבל מצוות האמונה, אם אדם מאמין באנוכי ולא יהיה לך, זה מפי הגבורה שמענו. את זה מוריי ורבותיי,
על זה הקדוש ברוך הוא, על האמונה, הקדוש ברוך הוא משלם מיד. מה שצריכים להתחזק הכי הרבה זה באלף בית. מה זה אלף בית? אמונה וביטחון. כשאדם יש לו אמונה וביטחון, אלף בית! מה זה אלף בית? אמונה וביטחון. שזה אדם אמונה בקדוש ברוך הוא, גם לפרנסה, גם לבריאות, על כל דבר ודבר. צריכים אמונה וביטחון בבוי לעולם. לא בכוח. לא בכוח, הכל פלאים והכל זכות הקדוש ברוך הוא. מוריי ורבותיי, השנה יוצא חג השבועות ומוצאי שבת. כשעושים גם הבדלה במוצאי שבת.